אוקיי, okay, אז שלום, אני רוצה להראות בשיעור שיעור היום ושיעור הבא כנראה נושא של פרפורמנס טיונינג בלינוקס, מערכת לינוקס. אנחנו נבחן ונראה איך מתנהגת המכונה כשיש לחץ של זיכרון, לחץ של CPU, ואיך אנחנו יכולים לצמצם את את הבעייתיות של זה. אז בואו, דבר ראשון אני רוצה להציג את הנושא. יש פה איזה קטע קוד ב-C שאני רוצה להציג אותו, לא חייב לדעת C ממש, אני רק אגיד מה הוא עושה, אני אראה, מי שיודע זה בונוס. פה יש קטע קוד שנקרא memalloc.c. אם שמת לב, אני ביוזר דורון, אני לא ביוזר רוט. אוקיי, אז מה שזה עושה זה בסך הכל קטע קוד קצר, שמה שהוא עושה, עושה אלוקציה של אינטג'ר, למעשה 4 בתים בכל סיבוב. אתם רואים יש פה while, למעשה לולה שרצה, שהיא אינסופית. while 1 זה while true, זאת אומרת שהיא תמיד תרוץ, אין לה יציאה. ואז הוא פה מבצע את ההקצאה, כל פעם הוא מקצה 4 בתים, פה הוא בודק, ברגע שהמלוק מחזיר למעשה null, אפס לצורך העניין, אז הוא ידפיס לי הודעה out of memory. אוקיי? out of memory זה כמובן גם שזה כולל את גם את הסוואפ וגם את הזיכרון הפיזי. פה אני עושה השמה לערך כדי שלמעשה להפוך אותו מזיכרון, לפעמים אנחנו מקצים, אבל אם לא משתמשים בו, אז הוא למעשה שמור עדיין במערכת. הוא לא נספר, הוא לא committed מה שנקרא. אז פה אני מבקש לעשות השמה לתוך הזיכרון שהקציתי, כדי לתפוס אותו, שזה ייתפס. ופה אני סתם מדפיס את הערך שנוכל לראות עם, מה הדברים זזים, את הקצף שהם זזים. פה אני ביטלתי את הפרי, שלמעשה זה משחרר את הזיכרון הזה, שאמור לשחרר כל פעם את הזיכרון, שזה התנהגות נכונה של תוכנה. פה אני מראה למעשה מה שאני רוצה להראות בקטע קוד הזה, איך לדוגמה באפליקציות יכולות, כשכותבים אפליקציות, איך אפשר שכותבים אותם לא נכון, למעשה לשבש את הפעולה של המערכת. ואיך אני בתור סיסטם אדמיניסטרטור אמור לזהות את זה, לראות מי עושה את הבעיה ולהפסיק את הבעיה, וגם איך לצמצם את זה של הבא. אני הרי לא יכול לשלוט על התוכניות עצמם, אני לא יכול לדעת מאיפה יבוא לי הבאג, אבל איך לצמצם את זה ש... תוכנה כזאת שהיא לא תקינה, פה אני בפירוש מראה תוכנה שהיא לא תקינה עם while שרץ כל הזמן בלי הפסקה, שלמעשה ה-while, יש פה, אנחנו תופסים פה שתי ציפורים במכה. ה-while למעשה הוא יעבוד על ה-CPU, כיוון שהלולה כל הזמן רצה ב-tight loop. אתם רואים אין פה כמעט קוד באמצע, אז הוא כל הזמן צריך להציק ל-CPU ורץ, הוא כל הזמן, זה כאילו הפרוסס שתמיד רץ. אז הוא ישאב משאבי CPU. ונושא של הזיכרון, אנחנו מטפלים עם המלוק. עם המלוק שאנחנו לא משחררים אותו אחר כך. אז למעשה, אנחנו מקצים זיכרון ומקצים, מקצים, מקצים, מקצים עד שהמערכת תקרוס. אוקיי, אז זה למעשה הקטע קוד. עכשיו רק אני אראה בעיקרון איך מקמפלים אותו. עושים GCC, זה קומפיילר של C, C ו-C++. עושים פה memalloc.c ופה נותן פה מינוס o שייתן לי output file שזה executable. אוקיי, פה נתן לי פה איזה warning שזה לא הפריע לו לקמפל, ולמעשה בואו נבדוק שזה רץ הקוד memalloc, ואתם רואים איך זה נראה? זה פשוט רץ, אתם רואים, בלי הפסקה. אז בואו אני אעצור את זה כרגע, אני עושה control c. עכשיו בואו נראה את ה-utilities, למעשה שבעזרתם אנחנו נוכל לעקוב אחרי המערכת ולראות מי עושה את הבעיות איפה וכמה ואיך, כמה ולמה. אז utility 1, free. מה אנחנו רואים פה free? אנחנו רואים פה למעשה את הזיכרון של התצוגת זיכרון של המערכת. אז פה אנחנו רואים שהדבר החשוב, memory, יש לו 2 ג'יגה זיכרון שהוקצתה, זה מכונה וירטואלית, אבל לא משנה כרגע. אמנם יש את הנושא של הבלונים וכל זה, אבל אנחנו כרגע מסתכלים ברמת המכונה הווירטואלית עצמה.
ואנחנו רואים שיש כרגע 1.4 פרי. המערכת, מה זה הבאפרס והקש? למעשה המערכת משריינת למעשה את כל הזיכרון הפנוי שיש לה לטובת קשינג ובאפר של הפייל סיסטם. שורה חשובה, ואנחנו נראה כשאנחנו נריץ, כנראה כבר יהיה בשיעור הבא, איך אני למעשה לוקח מהפרי, למעשה משחרר זיכרון לטובת, אבל זה נגיע כשזה. עוד עמודה מאוד חשובה זה העמודה של הסוואפ. אתם רואים שיש 2 ג'יגה, וחשוב, אתם רואים שה-used הוא 0, או כמה שיותר קרוב ל-0, זה חשוב. אם אנחנו רואים שהסוואפ הוא מתחיל לעלות ולעלות ולעלות לעלות, אז יש לנו בעיה, וזו אחת הבעיות העיקריות בפרפורמנס טיונינג. אז פרי זה יוטיליטי אחד, יוטיליטי נוסף זה טופ. פה אני יכול לראות גם אינפורמציה כללית. אוקיי, אני יכול לראות את ה-CPU. אתם רואים, יש כמה מדדים של CPU. אם אני לוחץ אחד, אז הוא מציג לי, אתם רואים, אחד, אני עובר בין תצוגה של CPU. למעשה יש לי שני CPU לצורך העניין, זה כמובן וירטואלי. אבל פה אנחנו יכולים לראות חלוקה של user space, זאת אומרת הקוד שהוא רץ, זה למעשה כל הקוד שרץ ב-user space, ה-library C שהוא רץ, כל הפונקציות, כל הקוד שאני כתבתי, זה ה-user space. System space זה למעשה system ב-CPU, זה למעשה מייצג את הקוד של הקרנל, שרץ בקרנל. כל, נגיד אני קורא לפונקציות malloc, אז ה-malloc למעשה היא הולכת ו... זה אמנם פונקציות של ה-Library C, שזה User Space, אבל היא קוראת מאחורי הקלעים ל-System Calls, בגלל זה נקרא System. System Calls זה קוד שרץ בקרנל. אוקיי, זה nice, לא משנה, נעזוב את זה, זה לא קשור כרגע. זה בעיקרון מאפשרים לפעמים, אנחנו יכולים להשפיע עם IO nice ו-nice, לתת עדיפות לפרוססים מסוימים. והדבר החשוב נוסף זה ה-ID, זה IDLE. אז אנחנו רואים פה שהמכונה שלנו למעשה היא לא עושה כלום, היא שקטה כרגע, אתם רואים כמעט 100% איידל. גם היוזר וגם הסיסטם שקט מאוד. WA זה מדד שאנחנו נראה אותו אחר כך, שלמעשה זה אומר שה-CPU שלי מחכה לפעולת IO. יש פעולת IO ברקע שלמעשה תוקעת לי את ה-CPU למעשה, הפרוסס ב-CPU לא יכול לעבוד. הוא מחכה למעשה לאיזה פעולת IO שהוא תלוי בפעולה סינכרונית. ואנחנו נראה את זה אחר כך. אוקיי, אז כמו שאנחנו רואים, המכינה השקטה. עוד utility אחרון שאני רוצה להציג זה VMStat2. אוקיי, אז פה מה שאנחנו רואים, אתם רואים, יש את ה-running block וה-blocking. זה למעשה מייצג, העמודה השמאלית מייצגת את ה... מבחינת כמה פרוססים ב-CPU הם running או runnable, יכולים לרוץ. בלוקין זה מצב שאנחנו נרצה להימנע, להיות עם פרוססים שהם בבלוקין, שזאת אומרת שהם לא יכולים לרוץ מסיבה כלשהי. אוקיי, הם צריכים איזה IO, צריכים איזה... או שאין להם מקום על ה-CPU, אוקיי, שה-CPU הם עמוסים, ואז אין להם מקום להיכנס ל-Q של ה-running. Swap. גם בעיקרון יש פה הרבה אינפורמציה, memory, דברים שכבר חוזרים, מה שראינו ב-utilities אחרים. זה ה-swap, swap in, swap out. ופה עוד פעם הקטע של מה שראינו פה למעלה בטופ, עם ה-user, system, idle ו-WA. אז כמו שאתם רואים, running, אתם רואים, אין לי כמעט פרוססים ב-running או runnable, המכונה מאוד מאוד שקטה, לא עושה כלום. אז זהו, אז אחרי שהצגתי את כל ה-utilities, מה שאנחנו נעשה, זה כבר יהיה סרטון הבא, אני למעשה אתחיל להעמיס את המערכת בכל מיני, גם עם ה-utility הזה שתצרוך זיכרון וגם פרוססים שיעבידו קשה את ה-CPU, ואז אנחנו נראה איך המערכת מושפעת. ואחר כך אני אראה גם איך דרכים, איך קודם כל לעצור את זה, איך רואים ואיך לעצור את זה, ולבסוף איך לצמצם את התופעה שהיא לא תקרה כל כך בקלות, שלא תקרה להבא.